שלום לכם, שמי יעל ואני מזמינה אתכם היום להצטרף אליי לאימון מתיחות על כיסא, לשחרור והרגעת הגוף והנפש. לא תצטרכו שום דבר היום לאימון, פרט לכיסא. אז בחרו לכם כיסא עם משענת, ללא ידיות, ובואו נתחיל. נשב על הכיסא כשכפות הרגליים במנוחה על הקרקע. נפתח פיסוק קל בין הרגליים ברוחב האגן, הירכיים מקבילות לקרקע, הברכיים בקו העקבים. נשים לב שהגב ארוך, בית חזה פתוח, ורק נאפשר לידיים ליפול לצידי הגוף באפס מאמץ. היום באימון נתבונן בחגורת הכתפיים. נבחין מה שלומם היום. האם הן דפוסות? האם הן רפויות? ביום יום, מבלי להתכוון, אזור הכתפיים צובר המון מתח, עומס ואפילו כאב. לפעמים, גם בנפשנו ישנה הרגשה שכל העולם מונח על כתפינו. אנו חושבים שהאחריות מוטלת רק עלינו, ומאמינים שיש בידינו את הכוח המוגזם לאחוז כל הזמן את המגש מבלי להפילו. זה בסדר גמור להרגיש כך, זוהי תגובה טבעית של הגוף. זו הבנה חומלת של חוויה שכולנו נמצאים בה לא מעט פעמים. אך מה שמשנה למוח שלנו ולשאר חלקי הגוף הוא איך אנחנו מגיבים לתחושה. אולי יש סיכוי להרגיש אחרת. אז זהו גם הזמן להעניק לעצמנו מרחב בטוח, להקדיש מספר רגעים של שקט, להתמקם, להתייצב, להניח את השק ולהיות כאן ועכשיו. בואו נתחיל את התרגול בהרפיה קלה. נניח יד אחת על הלב, יד שנייה על הבטן. אפשר להישען עם הגב על המושב אם נזדקק לעוד תמיכה. נכניס אוויר דרך האף ובהוצאתו דרך הפה נבחין בקצב הלב והנשימה. מכוח המודעות נפחית את הדריכות הקיימת כעת באזור הראש, המצח, הלסת הצוואר והכתפיים, וכמו מפל מים חיים נזרים את התחושה לכיוון מטה, אל אזור הבטן, האגן, כפות הרגליים המושרשות בבטחה על הקרקע. שאיפה האוויר נכנס דרך האף, נשיפה נאפשר לפלג גוף עליון להפחית כל עומס מיותר ולהעבירו לכיוון פלג גוף תחתון. שני חלקי הגוף כאילו נושאים את המזוודה יחד, תומכים אחד בשני. זה הרבה יותר מקל. רק נכיל את כל כולנו ונשהה, אוויר נכנס, אוויר יוצא. מכאן נצא לטייל יחד עם 5 החושים. נעצום את העיניים ונתבונן מה אנו רואים כשעינינו נעצמות. איזו חוויה אנו חווים כשהעיניים לא תרות אל הסביב, לא זולגות לעבר הסחות הדעת, לא בודקות את עצמנו מול העבר או מול העתיד, אלא נמצאות ברגעים אלה ממש, מביטות עמוק בפנים. כעת נפנה את הקשב אל חוש השמיעה. נפתח אוזניים לכל צליל שמתגלה. מה אנו שומעים? אולי את המזגן, אולי את ציוץ הציפורים. אנשים מדברים מקרוב ומרחוק, קולות וצלילים שמהדהדים לנו בראש. רק נקשיב, בלי להאחז בפרשנות. האם יש חלקים שזוכים כעת לקשב אמיתי? נעבור אל חוש הטעם. מהם התחושות שיש עכשיו בחלל הפה? בחך, בלשון, בלוע, בגרון. מה מתחשק ומה פחות? נבחין, אולי יש טעמים חדשים המתגלים בפה. טעמים ישנים, להם אנו מגיבים כאילו אנו תואמים אותם בפעם הראשונה. ומה עם חוש הריח? מבלי להשקיע מאמץ, נתרכז באוויר שנכנס כרגע אל תוך האף. נשים לב מה אנחנו מריחים עכשיו. את הגשם, מאכל הנאפה בתנור, ריח שמפו, ריח קפה,
ריח אבק ואולי אפילו גרביים. וכן, אפשר גם לא להריח כלום. ואחרון בתור, זהו חוש המישוש. מבלי לזוז, רק נתייחס לחיכוך האור עם הכיסא. חיכוך האור עם הבגדים שאנו לובשים. מגע השיער, מגע התכשיט שענדנו היום. אפשר גם להגיב למעין חוש שישי, נוכח לכל עברי הגוף והנפש המתמזגים עכשיו יחד. מצליח לרחף בנעימות בכל המרחב שעוטף אותנו. נדמיין את האוויר מעל ראשנו, נחוש את האדמה מתחת לרגלינו, ובעיקר נמשיך להוסיף עוד איכויות של רוגע מכל אשר סביבנו. בקצב שלנו נפתח את העיניים, הנוטות לעתים להיות צרות, מוגבלות, חותרות קדימה מהר בלי לחשוב, ונשים לב, לאחר החיבור הפנימי הקצר, האם הצלחנו, אפילו לרגע קט, להתייחס למכלול הדברים בצורה קצת אחרת, שתניח את דעתנו במשך האימון ואולי במשך היום כולו. כיסא. הגב ארוך, הידיים משוחררות מהכתפיים עד קצות האצבעות. הרגליים יציבות על הקרקע. ניקח אוויר דרך האף. נקרב את הכתפיים צמוד אל האוזניים, ובנשיפה נשמוט אותם מטה. ושוב, שאיפה נרים את הכתפיים מעלה, ניתן להם להתכווץ. נשיפה ניתן להם לרדת כמו שהם. אפשר להמשיך ברצף, כתפיים עולות ויורדות. ננער אותם מאחיזה, ואולי לכמה מכם יהיה נעים גם להוציא כל הנחה. נסובב את הכתפיים לאחור, סיבוב אחר סיבוב, הלוך וחזור. נשתדל לא לאמת את שרירי הידיים, ונשים לב שהנשימות מתחברות לתנועת הגוף. נמשיך עוד מספר פעמים, ולאט לאט נחליף את הכיוון, ונניע בעדינות את הכתפיים לפנים. סיבובים מלאים. נראה אם נוח לנו להגדיל את טווח התנועה. כעת נשים את הידיים על הכתפיים, ושוב נסובב את הכתפיים לאחור, אך הפעם נגייס גם את השכמות אל התנועה. נשים לב כיצד השכמות מתקרבות ומתכווצות לגב כשהכתפיים הולכות אחור, וכיצד הן מתרחקות ומתארכות כשהמרפקים נפגשים מלפנים. נחליף כיוון, נסובב כתפיים לפנים, המרפקים פונים כעת קדימה, ונטייל איתם, הלוך וחזור. היו מקוונים לקצב המתאים לכם, ותוך כדי לא נשכח להכניס אוויר ולשחרר. ידיים נשארות על הכתפיים. נכניס אוויר ובנשיפה נפתח את הידיים ישרות לקדימה. שאיפה נסגור, כל כף יד חוזרת אל הכתף שלה, נשיפה מרפקים מתיישרים. נמשיך כך עוד מספר פעמים, נעורר את שרירי הזרועות. נשאיר את הידיים ישרות בגובה הכתף. בשאיפה נסובב את מפרקי הכתף פנימה, מרפקים ילכו החוצה, כפות הידיים יביטו לצדדים. נשיפה כתפיים יחזרו לצדדים, בקליק נדביק שכמות לגב, כפות ידיים כאילו מחזיקות מגע שלא נופל. ושוב שאיפה כתפיים בלבד ייכנסו פנימה, נתעקם כמו איזה בובה ימימה. נשיפיים חוזרות חזרה, גב זקוף, שכמות יורדות. נעשה זאת עוד מספר פעמים. נשים לב כיצד כל מפרקי הידיים מעורבות בתנועה. הכתף, המרפק, ומפרק שורש כף היד. נוריד את הידיים מטה ונסדר את עצמנו מחדש אל תוך מנח הישיבה. נישיר מבט קדימה, נכניס אוויר, ובנשיפה אט אט נפתל את הגב בלבד ימינה.
שכמה ימין נצמדת לעמוד השדרה, ראש לא נע ולא זע. ניקח שאיפה, ובנשיפה יד שמאל תתקדם לעבר ברך ימין, ראש יצטרף לתנועה, יד ימין תשלח לאחור. נחזור למרכז ונעשה אותו דבר אל הצד השני. אוויר נכנס, ראש נשאר במקום. נשיפה נזיז רק את בית החזה לשמאל. נרגיש את הפיתול בגב. שאיפה לא נזוז. נשיפה יד ימין על ברך שמאל, ראש ויד נשלחות ומציצות לאחור. נגרף את האצבעות חזק חזק. נפתח את האצבעות ונמתח אותם. נכניס את האגודלים לאמצע כף היד ונעטוף אותם עם שאר האצבעות. מכאן רק נסובב את שורש כף יד לכיוון אחד, לאט לאט, אין מה למהר, ולאחר מספר פעמים נסובב לכיוון ההפוך. בוקר טוב, מפרק שורש כף יד. נשלב את האצבעות זה בזה, נקרב אותם אל בית החזה, ונחמם את הלב עם כפות הידיים. מכאן נכניס אוויר, נסובב את כפות הידיים לכיוון קדימה, ובנשיפה ניישר מרפקים ונמתח את כפות הידיים. נקפל את הגב, השכמות מתרחקות מעמוד השדרה, סנטר נופל אל בית החזה, עיניים ליריחיים. ניקח אוויר ובנשיפה, ראש נכנס בין הידיים כמו כדור לתוך הסל. נרגיש היטב מתיחה של הגב העליון. נכניס אוויר ובנשיפה נרים כך את הידיים מעל הראש. האגן צמוד אל המושב ומנגד המרפקים מתיישרים מעלה. נתענג מהמתיחה של צידי הגוף. אפשר להטות את הגב יותר ימינה, לאחר מכן גם אל שמאל. נתארך ונמתח אל הצדדים, נשלח עוד רכות לאזור יחד עם הנשימה. נוריד את הידיים אל מאחורי הגב ונשלב את האצבעות כמו אגרוף. נצמיד שכמות, נרחיק את הכתפיים מהאוזניים ורק נייצב את הידיים מאחורי הגב כמו עמודה שלישית. נטה את הגוף לאחור, נקשיט את הגב, נמתח בית חזה מלפנים, לב פונה מעלה. ניקח אוויר דרך האף, המרפקים נעולים, נשיפה בזהירות, נראה אם אפשר להישען עוד אחורה. עצמות המושב מחזירות אותנו למרכז, הידיים נרגעות על היריחיים, גוף נשאר יציב. ניקח אוויר ובנשיפה נניד את הראש ימינה, נסתכל מעבר לכתף. נחזור, ראש מסתכל לצד שמאל, נביט אל האופק ונחזור חזרה. פעם נביט לימין, פעם נביט. תוך כדי נשים לב אל הנשימה. נחזור למרכז ונהנהן כן עם הראש. נשיפה סנטר יורד לבית חזה, מסתכל אל הקרקע. שאיפה נשיפה בזהירות, נפנה את הראש מעלה. נניע את הראש מטה, מבלי לדחוף. נעלה מעלה, בלי למשוך. שוב ושוב, נתמסר לתנועה. נחווה מרצון את הכאן ועכשיו. לאוזן ימין לרדת לכיוון הכתף הימנית. נעלה חזרה.
ולצד השני אוזן שמאל מתקרבת לכתף שמאל, ועולה חזרה. נעשה זאת שוב, ראש נע אל צד ימין, ואז הולך לו שמאלה. כתפיים נשארות רפויות באותו הגובה. נבצע כעת סיבובים מלאים של הצוואר. אוזן יורדת לכתף ימין, סנטר יורד מטה, נשלח את האוזן השמאלית הצידה וחזרה מעלה. סיבוב נוסף, אולי נוכל להגדיל את טווח התנועה. ממליצה גם תוך כדי לעצום עיניים ולהתייחס אל הנשימה. כל שאר הגוף נמצא במנוחה. נעשה את התנועה לכיוון ההפוך. אוזן יורדת לכתף שמאל, נביט מטה, אוזן אל כתף ימין, ראש צופה מעלה. בואו נרפה כתפיים, נשחרר שרירי פנים, נרוקן כל מחשבה. אולי נתעכב אם יש מתח בזווית מסוימת, העיקר נהנה מהתנועה. נפרוס את הידיים לצדדים, נרחיב בין אצבעות, נפתח בית חזה ובהמון אהבה נחבק את עצמנו חזק שיד ימין מעל יד שמאל. מכאן שזרוע ימין מעל זרוע שמאל בהצלבה. נכופף את המרפקים פנימה כשהם מקבילים אל הרצפה. אמה נטפת באמה, כף יד נצמדת לכף יד. נכניס אוויר דרך האף ובהוצאה דרך הפה, מרפק שמאל מושך את יד ימין לכיוון צד שמאל. הגוף נשאר במרכז, ורק השכמה הימנית מתרחקת מעמוד השדרה. נשאר שם וננשום לתחושת המתיחה. נשאיר את יד ימין קרובה לכתף השמאלית. ניקח אוויר דרך האף ובנשיפה ניישר את יד ימין הצידה, כשמרפק שמאל מהדק אותה מתחתיה. ננעל את היד הימנית על הכתף השמאלית. אפשר להצמיד את היד באזור הזרוע, המרפק או האמה. מה שטוב לכם, העיקר נרפה את הכתפיים וניתן מקום למתיחה בכתף ובזרוע הקדמית של יד ימין. נשחרר את האחיזה כשהיא נשארת בגובה הכתף. תנו לי כיף וביחד נסובב את האצבעות לכיוון ימינה ומטה. נתפוס ביד שמאל את אצבעות יד ימין. ניקח אוויר דרך האף ובנשיפה אצבעות יד שמאל ימשכו את כל אצבעות יד ימין פנימה אל כיוון הגוף. מכאן יד ימין מורמת מעלה וכאילו אוחזת בלפיד כמו פסל החירות. נכופף את המרפק אל מאחורי הראש, יד ימין תרד במורד השכמות. נעטוף בעזרת יד שמאל את המרפק הימני. ניקח אוויר דרך האף ובנשיפה נדחף עוד טיפה עם יד שמאל את המרפק הימני לאחור. זוהי מתיחה לזרוע האחורית. ניקח אוויר, הצלעות תתרחבו לצדדים. נוציא אוויר, צלעות שוקעות. יד שמאל תומכת במרפק ימין לאורך כל הדרך. יד ימין נשארת במקומה מעבר לראש. יד שמאל נפרדת ממרפק ימין ונשלחת אל מאחורי הגב התחתון. האצבעות פונות מאחור לכיוון השכמות. ניקח אוויר דרך האף, ובנשיפה יד ימין מנסה להתקרב אל יד שמאל מלמעלה,
ויד שמאל מנסה להתקרב אל יד ימין מלמטה. אין צורך להתאמץ ולנסות בכוח לחבר בין שתי הידיים. מה שקורה צריך לקרות. בוא ניקח אוויר דרך האף, נזקוף את הגב מאחור, נפתח את הלב מלפנים, ובנשיפה, ראו איזה פלא, כבר הן מתקרבות מעצמן. יד שמאל אוחזת גם היא במרפק או באמה הימנית. ניקח אוויר דרך האף, ובנשיפה ניתן לידיים כמו משקולת להוריד את הכתפיים הרחק מהאוזניים. נקרב את השכמות כאילו הם נכנסים לתוך כיסים מאחורי הגב. נשהה בדיוק איפה שאנחנו. אם נרצה לשדרג את המתיחה, ניקח אוויר בבטן הסופה, ובנשיפה נטה גב ישר כמו סרגל קדימה. בית חזה עובר קו ברכיים, קדמת הכתף מתארחת ונמתחת. גב עולה חזרה, הידיים נשארות מאחור. יד ימין משתחררת מטה, יד שמאל מחזיקה את מרפק או אמה ימין, ומושכת אותה פנימה למרכז הגב. ניקח שאיפה, ובנשיפה נאפשר לאוזן השמאלית לרדת לכיוון הכתף השמאלית. כתף ימין רפויה לכיוון הנגדי. נרגיש מתיחה נפלאה בצידי הצוואר. מכאן הסנטר נצמד לצד שמאל, האף מנסה להצביע לכיוון בית השכם. ניקח אוויר דרך האף, ובנשיפה ראש ירד עוד מטה שמאלה. נאפשר למתיחה להתרחש מאחורי אוזן ימין עד קצה הלב בכתף. לאורך כל הזמן, יד שמאל מושכת את מרפק ימין מטה ופנים. נשחרר את הלסת, הלשון הלחיים, את כל שרירי הפנים. בזהירות יתרה, ניקח אוויר דרך האף, אותו דרך הפה. נפנה את לחי ימין לשמיים ונעצים את המתיחה. הכתפיים רפויות מטה, אוזן שמאל מתקרבת לכתף שמאל, אוזן ימין מקבילה לקרקע. זהו הזמן להסיר מחשבות מהראש ולתת לדברים ללכת כדי להתמסר שוב ושוב לכאן ועכשיו. נחזיר את הראש למקום, את החיוך לפנים, נשחרר את הידיים אל הירכיים, ורק נשים לב האם יש הבדל בין כתף ימין לכתף שמאל. זהו זמן לעצור ולעצום עיניים, ולהמתין בטרם נעבור אל הצד השני. זמן הבנה, לראות כי יסודות הנפש תמיד רוצות לגדול. בואו נתבונן מאמצע הדרך אל תחילת התרגול, ונראה מה יתרחש בזמן שבחרנו לצאת מהמרוץ לכמה דקות. כפי שאנחנו, הנחנו לתפיסות, רצונות, מחשבות ורגשות שמייצירות עלינו ביום-יום, החלטנו להחליף שלט או לחצנו על איזה ערוץ פנימי אחר, ואולי הצלחנו כבר עכשיו, אפילו הצלחה חלקית, למצוא מרחב של חוויית חיים שונה, המובילה לקראת מציאות מאפשרת ללא גבולות. נעבור אל הצד השני. רק הפעם נתחיל קצת אחרת. ידיים מתיישרות לצדדים, נכופף את המרפקים, נאגרף אגרופים, נשתחצן בשרירים, ונראה איזה חזקים אנחנו. מכאן נקרב את המרפקים זה לזה, מרפק שמאל יתיישב על מרפק ימין, נדביק תוך כדי סיבוב אמה לאמה, כף יד לכף יד, ניקח שאיפה, ובנשיפה דרך הפה
נמשוך עם מרפק ימין את יד שמאל ימינה. שכמה שמאל מתרחקת מעמוד השדרה. נכניס אוויר נשיפה, ניישר את יד שמאל. נשאיר אותה צמודה אל הכתף הימנית. ניקח אוויר דרך האף, ובנשיפה בעזרת מרפק ימין נהדק את הזרוע היטב. נוריד את הכתפיים ורק ננוח אל התחושות שיש כרגע בשריר. נשחרר את יד ימין, יד שמאל תתיישר קדימה בקו הכתף. האצבעות מצביעות מעלה. זה הזמן להתחבר, נוקיף לחבר. נסובב את כל האצבעות לכיוון שמאל מטה, ונשים את יד ימין עליהם. ניקח אוויר דרך האף, ובנשיפה נמשוך פנימה עם כף יד ימין את האצבעות של יד שמאל. נאפשר למתיחה של שורש כף יד להיות. אנחנו כבר מכירים זאת. אגב, אפשר תמיד לתת תשומת לב לכל אצבע ואצבע בצורה עדינה ואיטית. נעבור למתיחה של הזרוע האחורית, רק הפעם נעשה זאת שמאל, כדי שתיגע בכתף שמאל, כף יד ימין אוחזת את המרפק השמאלי. שאיפה דרך האף, נשיפה יד ימין דוחפת את המרפק מעלה. אפשר להוביל את המרפק מעל אוזן שמאל, ואת היד לאחורי הגוף. אתם מחליטים עד להיכן המתיחה תתקיים. שאיפה נשיפה נרחיב את הצלעות, נרווח את כל אזור החזה והבטן. השאירו את היד השמאלית למעלה, המרפק מצביע אל השמיים. בקצב שלכם תנו ליד הימנית ללכת אל מאחורי הגב ולנסות להיפגש עם יד שמאל מאחור. רק קחו כתפיים, קחו אוויר מלא ריאות ובנשיפה פיתחו בית חזה. קרבו שכמות, עטפו את חוליות עמוד השדרה. יכול להיות שהידיים לא ייפגשו, אבל אנו מקבלים אהבה הצלחות חלקיות. לאן שהגענו, שם אנו צריכים להיות. יד ימין נשארת מאחורי הגב, יד שמאל מצטרפת אליה. ניתן ליד שמאל לתפוס את מרפק ימין, וליד ימין לתפוס את מרפק שמאל. עמות כמו משקולות מפילות שכמות. כפות רגליים יציבות על הקרקע, בית חזה נפתח מעלה. רק עם טוב ונעים, ניקח שאיפה, ובנשיפה נקוד קידה כשהעורף נשאר ארוך. גם אם הגוף מתכופף מעט, לא נפיל את הכתר מהראש. נעלה חזרה עם פלג גוף עליון, וניתן ליד ימין למשוך מאחורי הגב את מרפק שמאל. ניקח אוויר, ובהוצאת האוויר, אוזן ימין יורדת לכתף הימנית. כתף שמאל משוחררת לגמרי. נוריד מתח מהכתף והצוואר, ובכל פעם נשים לב ששרירי הפנים מתרככים, הרקות, הלסת, צידי הצוואר. הכל במודעות של רגיעה, כל פעם קצת. מאותו מקום, הפנו את הסנטר מעבר לברך, העיניים מסתכלות הצידה ימינה ומטה, אף מצביע על בית שכי ימין. ניקח אוויר ובנשיפה, נאפשר לחלק האחורי של הצוואר להימתח עד לאחורי האוזן. נשאר כאן ונשהה. אוויר נכנס, אוויר יוצא. לקראת סיום, נשאר במנח. נכניס אוויר דרך האף, ובנשיפה לחי שמאל אנו נמצאים כעת במתיחה עדינה ומדויקת לחלק הצידי של הצוואר. אין לנו שום מתח באף מקום פרט אליו.
הגוף שואף לשקט ומנוחה. רק ננשום עוד קצת אל תוך המתיחה, ובקצב שלנו נחזיר את הראש למרכז, נשחרר את הידיים ונתארגן מחדש על הכיסא. זמן בקרה. נחזור למנח איתו התחלנו את האימון. רק נרים את הכתפיים לכיוון האוזניים. נשים לב מה השתנה. האם יש בנו טיפה הקלה? כתפיים עולות ונשמטות חזרה. כיצד השפיע התרגול על תחושות הגוף, חוויות הרגש, קצב המחשבות? נשים ידיים אל הלב, ננוח שוב על הכיסא אם נרצה, וניקח על ליבנו שיסודות הנפש תמיד רוצות לגדול. העניין הוא פשוט, רק להעלות להכרה את אותו עומס אל מול הרצון לאיזון. זהו קו תפר דקיק, עדין, המאפשר לנו מרווח של בחירת תגובה למציאות, מתוך הכרה כוללת. הידיעה שיש מהות בגם וגם, בכדי לדבוק ביציבות הפנימית שלנו. היציבות יכולה להתעצם בכל רגע ורגע. אם אנו בוחרים להחליף ערוץ פנימי, השואף להתגונן, להדחיק, ללכת מהר והעיקר להתקדם. אם רק נבחר להחליף אותו לערוץ שבוחר לגדול, בוטח בתהליך, מתעזר בסבלנות, נצליח ביתר קלות לבוא לידי הרפיה מלאה. ואולי גם נוכל לעזור לגוף שלנו לתפקד יותר טוב בטווח הקצר ולהישאר יותר בריאים בטווח הארוך. אז ל10 שניות האחרונות, ונשעה בתוך המרחב המאוזן. אולי ישנם תובנות להמשך הדרך, וגם אם לא, נקבל את עצמנו בדיוק כמו שאנחנו, ונגיד תודה על הזמן שהקדשנו לעצמנו לקבל החלטות ולהמשיך בדרכנו בראש שקט. נשלב את הידיים מאחורי הראש, נפתח מרפקים לצדדים, ניתן לראש להישען על הידיים כמו כרית. בוא נשתזף לנו בשמש, נפתח את הצלעות, נרחיב את הנשימה. בזהירות, נוריד את הראש מטה, הסנטר יורד לכיוון בית החזה, מרפקים מתכנסים, פלג גוף עליון מתקפל, מצח מתקרב אל הירכיים, עורף נמתח מאחור. בואו נתכנס לתוך עצמנו, נמצא בשקט את ביתנו. לאט לאט נעלה מעלה, נצמח מעצמות המושב, נתרומם גב, לב נפתח למעלה, עיניים רואות שמיים, מרפקים נשלחים לצדדים, נפרוס את הזרועות, נרחיב בין האצבעות, ובקול גדול נגיד, איזה עולם נפלא. ניתן חיבוק ענק לעצמנו, אפשר גם תפיחה על השכמות. תודה על האימון, תודה על ששמרנו על הגוף שלנו. תודה לכם שהייתם איתי היום, נתראה בסרטון הבא.